אני שמח להיות כאן ברמלה. לפני שעתיים נחתתי, באתי מאמסטרדם, מהולנד. היה לי שם שבתון. יהודים מתעוררים, ברוך השם, בכמויות מסיביות בכל העולם. מתקיים בנו הפסוק, השלחתי רעב, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. רבי שמעון בר יוחאי, לפני 2000 שנה, ראה ברוח הקודש את הדור האחרון שיהיה לפני הגאולה. הוא כל כך נכנס לפחד, שאמר, אני לא רוצה להיות בדור הזה. פחד, מה יהיה? מה יהיה בעולם? מצד אחד, הקדוש ברוך הוא נותן צ'אנס אחרון לכל הנשמות שהתגלגלו מכל הדורות שהיו כאן במשך אלפי שנה. אוספים את כל הנכשלים, שזה אנחנו, לצערנו הרב. כל תלמיד שנכשל פעם ראשונה, נותנים לו מבחן חוזר, ומבחן חוזר, ומבחן חוזר. יש כאלה, כדי לנהוג, 8 טסטים היו להם, עד שלמדו לנהוג. בסוף למדו אבל, ויש כאלה לא למדו. נלחצים, לא יכולים לנהוג. אלה שנכשלו. אבל אלה שבסוף עברו, מוטב מאוחר מאשר אף פעם. זה ברור, פשוט. אז הקדוש ברוך הוא גלגל את כל הנשמות. ולכן רואים שבדור הזה יש את כל סוגי התאוות אצל בני האדם. היו דורות שהצטיינו במרכאות בעבודה זרה. היו דורות שהצטיינו במרכאות בגילוי עריות. היו כל מיני דורות שהיה להם מגרעה אחת עיקרית. אבל בדור הזה אין דבר שיש אותו בעולם ואין אותו אצל האנשים בדור הזה. אם זה גאווה וכעס ועצלות וחוסר יושר ואמונה ברצפה, אנשים כמעט אין להם גרם של אמונה. כפירה, כפיות טובה, אפיקורסיות, מינות, עריות, עבודה זרה, בלבול, השתייכות לכל מיני כתות ודתות, מיסיונריות, כל מיני דברים נוראים שיש קורים היום בעולם, אף אחד לא יכול להאמין איך כל הקדוש ברוך הוא הביא במכה אחת לדור האחרון לפני שהמשיח יבוא. רק מה, יש הרבה אנשים עדיין רדומים. ותדעו לכם דבר אחד. אחד הבעיות החמורות ביותר של אלה שכבר זכו להתחיל לחזור בתשובה, אף על פי שהם מתקדמים כל שבוע יותר ויותר, והם כשבעי רצון, מה הייתי לפני שנה ומה נהייתי השנה, תראה איזה הבדלים וכו'. תדעו לכם שיש דבר אחד שהתביעה עליו היא גדולה מאוד, גדולה מאוד. מה היא? כתוב, וחי אחיך אימך. צריך להנמיך את זה טיפה. וחי אחיך אימך. אל תהיה אגואיסט. אתה ראית את האמת? אל תשמור את האמת אצלך. אתה חייב שכל אדם שאתה מכיר אותו, כל אדם שיש לך איתו יחסים, שכן, בני דודים, הורים, אחים, סבא וסבתא, כל אדם שיש לך איתו גישה ודיבור, אתה חייב למסור עליו נפש, להעלות אותו על האונייה, לפני שהוא תובע. מי שרק חוזר בתשובה לעצמו, ומתעלם מאלה שסובבים אותו, יש לו עליהם אחריות קשה מאוד, שכתוב בתורה, הוכח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. אם לא תוכיח את אלה שיש לך איתם יחסים, עמיתך זה עמיתך לתורה, למצוות, ליהדות, לעם ישראל. וכמובן מדובר כאן על אנשים שיש לך קשר. אתה לא יכול לעמוד בכביש ולצעוק שבת, עוברים 1,000 מכוניות בשעה. מה, תתחיל לעמוד כל שבת ולצעוק ברחובו? זה אין עליך תביעה. אבל התביעה היא על מי שכן מדבר איתך. אז יש כאלה אומרים, רגע, כבוד הרב, אבל אני לא דברן גדול. אני מתחיל להתבלבל, אני אעשה נזק. אני גם לפעמים מרוב שאני מתחמם ואני מתעצבן ואני כואב לי והם אומרים דברי כפירה ואני בעצמי נופל. אז מה, אני ארוס את עצמי בשביל להציל אחרים? אז מי שטוען כזאת טענה הוא צודק במיליון אחוז, מה השאלה?
אין לך מצווה לאבד את עצמך כדי להציל אחד אחר. כתוב וחי אחיך עמך, קודם כל אתה צריך להיות חי. שניים, הגמרא אומרת, שניים שיש להם מים מספיק רק לאחד מהם. זה שיש לו את המים חייב לשתות. אסור לו לתת לשני שיחיה כדי שהוא ימות. אם עשה כזה דבר, לא עלינו, דנים אותו בשמיים, אז זה שהוא איבד את עצמו. אבל אני הצלתי חיים של אחר, מה? ואהבת לרעך כמוך, אז אני אהבתי אותו יותר ממה שאני אוהב את עצמי. אם זה לא איזה גדול דור, מזכה רבי, מישהו שעם ישראל צריך לו, כמו אוויר לנשימה, סתם שני יהודים רגילים, אין לך רשות לתת לו את המים. אתה חייב לשתות בעצמך, ככה התורה אומרת. אותו דבר בענייני נשמות. קודם כל אתה חייב להציל את עצמך. אם אתה מרגיש שאתה לא מספיק חזק, אז אתה צריך להביא להם את אלה שיודעים להחזיר בתשובה. להחזיר בתשובה זה מקצוע בפני עצמו. זה לאו דווקא הולך ביחד עם גדלות בתורה. יש אנשים שהם גדולי הדור. הם יודעים את כל התורה, למדו ש"ס 100 פעמים. שולחן ערוך יודעים כל סעיף. כל דף בגמרא יודעים. זוכרים הכל, זוהר זוכרים. כל בן איש חי ורב עובדיה ורב בן ציון וכל מה שאתה רק רוצה, הם בקיאים בהכל. לומדים 40-50 שנה, השם ברך אותם גם בזיכרון טוב, שמירת העיניים. הם הגיעו לגדלות תורנית. אבל הם לא יכולים להחזיר בן אדם אחד בתשובה 40 שנה. ויש לפעמים בן אדם שהוא על גבול עם הארץ, יודע תורה, יודע לדבר, יודע כמה דברים, אבל יש לו מתנה משמיים, כי זה התיקון שלו. וכשהוא מדבר עם אנשים, דברים היוצאים מליבו נכנסים לליבם של האנשים ומשנים אותם מהר. זה מקצוע בפני עצמו. וכמובן עם השנים, גם אתה מקבל ניסיון, אתה מרגיש ואתה חש את האנשים, אתה מרגיש את השפת גוף. רואים שהקדוש ברוך הוא עוזר לך בצורה שזה ממש על גבול הנבואה. רואים, בן אדם שהוא מזכה הרבים, הוא מרגיש את הסייעתא דשמיא מוחשית כל רגע. כל רגע. למשל, אני הייתי אתמול באמסטרדם, דיברתי על צניעות. אנשים שם מסכנים, גדלו שם בגויות גמורה, נישואי תערובת נוראים. ההולנדים הגויים הם עם מאוד נחמד לעם ישראל. להבדיל בשאר אירופה, ששונאים יהודים שנאת מוות. בהולנד, חוץ מהערבים כמובן, ההולנדים עצמם הם יחסית נחמדים ליהודים. אין אצלם גזענות וכו', כמעט בכלל. ממילא זה באוכרנו. כי כשהגויים שונאים אותך, אין לך מה להתערבב איתם. מה, איך אני הולך להתחתן איתם? מדברים נגד היהודים יום ולילה. מה, אני יכול לשבת איתם באותו שולחן? אבל ברגע שהגויים נחמדים אליך ומשבחים אותך ומקבלים אותך כאחד מהם, פה החורבן. זה אנשים חושבים הפוך. חושבים, חבל שהגויים לא אוהבים אותנו ונחמדים אלינו. אם הגויים היו אוהבים אותנו, לא היה נשאר יהודי אחד היום בעולם. אחד לא היה נשאר. אחד לא היה נשאר. כל הסיבה שעוד נשארנו עם ישראל זה בגלל שתמיד היה יהודים, היו חששו, אם אני אלך איתם זה יהיה הסוף שלי בסוף. כמו שראינו בשואה. אז ממילא שם, הרבה אנשים, הם חיו, גדלו שם עם הגויים. אין שם, זה לא, מה שהיה שם לפני מאות שנים באמסטרדם, כבר אין יותר. זה לא כבר מה שהיה, רמת התורה שם, וזה הכל ירד עם הדורות. אז כשאני דיברתי שם, דיברתי על צניעות, ואנשים ישבו בשולחנות, כי זה היה בסעודה שלישית בשבת, ישבו אחד מול השני, שולחנות ארוכים מאוד ככה. זה היה בתוך מגרש כדורסל, מרוב שלא היה מקום, אז עשו את זה במגרש כדורסל. אז כשאני דיברתי על צניעות, ישבה שם איזה אחת מצד שמאל, עם הגב אליי בכלל. אני בכלל לא רואה אותה, היא יושבת עם הגב אליי. איך שהיא הייתה זזה בכיסא, הרגשתי פתאום שאני ממש חש מה עובר לה בראש. הסתובבתי, אמרתי, אני יודע שעכשיו מה שאמרתי הפריע לך וזה. לא עבר דקה, היא הלכה לקחה את הג'קט של אבא שלה, ג'קט של חליפה, התלבשה בג'קט. רואים שכן שבח הוא עוזר לבן אדם, הוא מדבר עם אנשים, הוא חש אותם, הוא רואה מה הם חושבים, הוא מבין את השפת גוף שלהם. זה מקצוע בפני עצמו. אז כמובן, לא כל יהודי יודע להחזיר בתשובה. א', לא כולם יודעים לדבר. ב', אפילו מי שחכם ויודע לדבר, הוא יודע לדבר תורה, פרשת השבוע, גמרא,
הלכה, אבל לא יודע לדבר, לתפוס אפיקורס, כופר, להיכנס לו לתוך המוח ולסובב לו שם את כל הסוויצ'ים. אז השם נתן לנו יופי של פתרון היום. אתה לוקח דיסק, שקל, שני שקל, כך מהמעשר שלי. כך אתה, בן דוד א', בן דוד ב', כך אבא, כך קחי אמא, כך סבא. ואתה חייב לשבת עליהם כמו מקדחה. כל יום, נו ראית? שמעת את הדיסק? ולתת להם כל הזמן סיבות לסקרן אותם שיראו. למה? הסטטיסטיקה מראה שחלק ענק מאלה שמתחילים לשמוע מיד חוזרים בתשובה, תוך פחות מחודש. רואים את זה במוחשי, אין אפשר להכחיש את זה. אז ממילא כל מה שצריכים לעשות זה רק לשכנע אותם לשמוע. יש אנשים שואלים, בשואה מתו 6 מיליון. והרבה מהם היו מה שנחשבים בימינו דתיים, חרדים. אז שואלים כולם, אם תגיד שהשואה הייתה עונש לאלה שהתבוללו וכולי, אז איך תתרץ שמתו חצי מהם לפחות דתיים? איך אפשר לתרץ כזה דבר? התשובה היא אחד התשובות. יש לזה הרבה הרבה תשובות שאמרו גדולי הדרשנים עד היום. אבל אחד התשובות, תדעו לכם, זה ודאי, אין לי באיזה צל של ספק. אחד התשובות היא שהאלה שהיו דתיים לא עסקו בקירוב. לא לקחו חילונים והביאו אותם קרוב לתורה. לא הטיפו להם, לא לימדו אותם, לא עזרו להם לחזור בתשובה. ממילא הם היו דתיים לעצמם, סגרו את עצמם, ואלה שלא היו קרובים, עשו ביניהם חומה, והם נשארו ברשעותם, ועד שהקדוש ברוך הוא נתן רשות לשטן המשחית להשחית, ככה כתוב בגמרא, שהוא כבר בא להשחית, לא מבדיל בין צדיק לרשע. בעזרת השם, אנחנו התחלנו עכשיו את ראש חודש אלול. אני לדודי ודודי לי. אני לדודי ודודי לי, כל מילה נגמרת ביוד. 40 יום. אפשר להגביר את קולים? סליחה. להגביר? לא שומעים. אוקיי, עכשיו תשמעו. תודה. סליחה. אז אני לדודי ודודי לי, חוץ מזה שזה ראשי תיבות אלול, סוף המילים יוד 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 ויוד נותנים לנו 40 יום. זה מה שכתוב, דרשו השם ביותו קרוב, בימצאו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הרי מלוא כל הארץ כבודו, כל העולם מלא מהקדוש ברוך הוא. מה, יש פינה בעולם שאין בה את השם, את השכינה, מה? כל מקום בעולם. אין נקודה שאפשר להגיד במגירה הזאת הקדוש ברוך הוא לא נמצא. הוא נמצא אפילו, מחילה מכבודו, אבל במקומות הכי טמאים אפילו. גם במקומות הכי טמאים צריכים השגחה. בכל מקום צריך השגחה. אין רגע בעולם מציאות שהקדוש ברוך הוא לא ישגיח. במקומות הכי מטונפים, במקומות של עבודה זרה, במקומות של זנות, בשירותים, במקומות הכי מטונפים שיש בעולם, עדיין הקדוש ברוך הוא חייב להשגיח שם. ממילא הוא שם. עיניו שם. עיניו בכל פינה ופינה. במקומות הכי קדושים, במקומות הכי טמאים. זה ברור, מה? אין, אחרת אם פעולה אחת תיעלם מהקדוש ברוך הוא, פעולה אחת. דבר אחד שקרה באיזשהו מקום בעולם לשנייה, רובן נתן סתירה לשימון באיזה מקום, ורק הנקודה הזאת נעלמה מאת השם. זה יביא לאנדרלמוסיה בכל העולם, יחריב את כל העולם. פעולה אחת שהשם נעלמה ממנו, כל מערכת הצדק בעולם קורסת ברגע. למה? בבתי משפט שלנו היום אין בכלל צדק. אין. אף פעם לא היה ואף פעם לא יהיה. כדי לשפוט בני אדם בצדק חייבים להיות כל יכול. שאתה יכול לראות את כל הפעולות בחייו, איפה הוא גדל, מי גידל אותו, כמה אנסו אותו והרסו לו את החיים, ואיך התנהגו אליו ההורים, ואיפה, באיזה שכונה הוא גדל, מאיזה שכונת עוני, ואם הוא גדל באושר, ואיזה בתי ספר הוא היה, ואיזה גיל זרקו אותו, ואיזה סמים הוא לוקח, ואיזה אלכוהול הוא שותה, ומה היו הנסיבות, ואיזה דיכאון יש לו. זה רק הקדוש ברוך הוא יכול למדוד את הדברים האלה. שופט בבית משפט, אפילו חרדי, אפילו דין תורה, באים אליו שניים, כל אחד שותח את טענותיו בפני הדיין. הגמרא אומרת, אין לדיין אלא את מה שעיניו רואות. מה הדיין יודע? הדיין יודע מי סבתא שלך, מי אמא שלך, איזה קיבוץ גדלת, מתי חזרת בתשובה,
איזה טראומות היה לך, איזה דברים עברת בצבא, איזה חברים מתו לך מול העיניים במלחמה, הוא ראה את הדברים האלה, הוא לא, איזה דברים האלה משפיעים על כל המהות של האדם. ממילא היחיד שיכול לדון את האדם נכון, זה רק השם. אין דרך אחרת. אבל גם הקדוש ברוך הוא, לו יצויר שהיה פעולה אחת, פעולה אחת, שהיא נעלמה מעיניו, כל מערכת הצדק משתבשת, כי זה תגובת שרשרת. קוראים לזה אפקט הפרפר. פרפר בקצה אחד של העולם מנפנף בכנפיו, הוא גורם לאנרגיה, היא מתחילה לטייל בעולם, היא מתגדלת ומתגדלת ומתגדלת, עד שזה מגיע לצד השני של העולם, זה יכול להיות הוריקן כבר. דברים שקשה לאדם לתפוס בשכל. איך הכל בהשגחה אילאית. הכל מושגח בפרטי פרטים. ולכן, מספיק שדבר אחד נעלם מאת השם, אז ממילא כשיש דבר שזה משליך מחר, התוצאות של הפעולה הזאת, אז השם לא מבין למה זה קרה, כי נעלם ממנו משהו. אז ממילא כל מערכת הצדק קרסה. לכן לא יכול להיות, זה מה שאנחנו אומרים, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אין רגע אחד שהקדוש ברוך הוא לא בהשגחה על העולם. אין כזה דבר, אף פעם לא היה ואף פעם לא יהיה. אדם צריך לדעת את זה. לכן ממילא, לכן, הקדוש ברוך הוא יודע על כל אדם ואדם. לא סתם כתוב בחז"ל, אל תדון אדם עד שלא תהיה במקומו. אז לפעמים בן אדם שואל, מה זאת אומרת אני לא ידון אותו? מה, אני רואה שהוא מחלל שבת, מה? דיברו איתו, התחננו אליו, הסבירו לו שעבירה של חילול שבת זה עונש יותר גרוע מרצח בתורה. כמה אפשר להסביר לאדם? מה? כמה אפשר להסביר לו? הסבירו לו את כל הנסיבות, ממשיך לחלל שבת. יש לו תעבוד, נוסע, כדורגל, עניינים, חוף הים. הוא מוכר את האמת, מוכר את השם, ומסתכן בעיבוד הכל, הדברים של עולם הזה. אז למה אני לא יכול לדון אותו? אני לא מבין. אחרי שהתחננתי אליו 100 שעות והוא ממשיך ברשעותו, אני לא יכול לדון אותו? מה הפשט פה? מה זה אל תדון את חברך עד שלא תהיה במקומו? אז אני אסביר לכם מה לעשות פה. לפעמים יש שני יהודים. אתה מדבר איתם על מצוות תפילין. אחד תוך דקה משתכנע. זהו, רק לשים תפילין ולהגיד שמה ישראל כבוד הרב? אין שום בעיה. אין שום בעיה, אני מוכן לעשות. השני, 6 חודשים של מאמץ. אותה פעולה, כל יום צריכים לטלפן להזכיר לו. נו, רובן, הנחת תפילין היום? עוד לא, עוד לא. יש עוד זמן, כבוד הרב? כן, יש עוד 15 עד השקיעה. טוב, טוב, תן לי מהר לעשר. מה קרה? איפה היית 7 שעות כל היום? איפה היית? כל יום מלחמת עולם על 2 דקות מצווה. עד שיקשור את התפילין, שיק צ'ק, יגיד שמה ישראל, מלחמת עולם. והשני, תוך דקה השתכנע, לא מפספס יום. מה, זה עניין של מקרה פה? ודאי שלא. או לפעמים אתה בא לאדם, בקושי יש לו מה לאכול. אתה אומר לו, תרום לדיסקים, מוציא לך 200 שקלים. כל היום עבד כמו חמור, הזיע ב-40 מעלות פה. את הנשמה שלו נתן בעבודה, בשנייה נתן 10 שעות של עמל לזכות יהודים אחרים. אתה בא לעשיר, גר בווילה של אני יודע כמה מיליונים, נוסע במכונית פאר, יש לו משרד, פועלים, חשבון בנק שמן. אני אחשוב על זה. מה, איך זה יכול להיות? זה נתן עכשיו יום עבודה, רק את עצמו כל היום, בשנייה בלי איסוף נתן, והמיליונר הזה שמרוויח את זה בדקה, המיליונר הזה בדקה, הוא לא יכול להקדיש דקה מהיום שלו, להציל נשמות? מה הפשט? הסיבה היא, כל אדם מתגלגל לעולם עבור ניסיון אחר. מה שעיקר הניסיון שלך בעולם, זה הקושי שלך. מה שהכי קשה לך, זה התכלית האישית שלך בעולם. קשה לך צניעות, לכן שלחו אותך לעולם. קשה לך נדיבות, אתה אדם קמצן, קשה, זה עבור זה שלחו אותך לעולם. אתה קריזיונר, אתה פסיכופת, לכן שלחו אותך לעולם. אם לא היית פסיכופת, לא היית בא לעולם. אתה כבר נולדת ילד קטן, פסיכופת, בגיל 2 אתה צורח בסופרמרקט כי ראית איזה סוכריה, ואתה הופך את כל החנות. אם לא נותנים לך, איך אומרים בארץ? אין משחק. אני לא משחק, לוקח את הכדור, אין משחק. מה אין משחק? תן לשחק, הפסדת. לא בוחרים אותי, אף אחד לא ישחק. ילדים קטנים כבר בשכונה, עוד לא היה לו בר מצווה.
הוא כבר רוצה לשלוט על העולם, סדאם חוסיין קטן. והוא כבר יש, אז מה אתה מתפלא שבגיל 40 הוא יהיה רודן? מה אתה מתפלא? מגיל כזה כבר, גיל אפסי, אתה רואה ילד אם הוא קמצן או לא. יש ילד בן שנתיים, נתת לו שקית במבה, ביקשת אחד, לא מוכן לתת. נתתי לך את כל השקית, אין אחד. קח לו בכוח, תראה איזה צריכות. מכירים את התינוקות שהם ככה הם נושמים, הם לא יכולים לנשום. מה קרה? לקחו לך במבה, יגלה אחד לקחו לך. מה אתה מתעלף? והילד השני נותן לך, תן עוד אחד, עוד אחד נותן. ראה שאתה רוצה הרבה, לקח שתיים לעצמו, נתן לך את כל השקית. מי לימד את הילדים אם להיות קמצנים או לא? בחיים שלהם הם לא שמעו על קושי הפרנסה. אולי יש לי 1,000 שקיות במבה לתת לך, מה אתה דואג? איך הילד בן שנתיים הזה יודע כבר להתקמצן שהוא לא מוכן לתת אחד? הסיבה, לפני שנתיים הוא היה בן 80 והוא מת קמצן. וביום הדין בשמיים דנו אותו שנותנים לו עוד ניסיון. אולי זה הניסיון האחרון. שולחים אותו חזרה לעולם עם אותה מידה של קמצנות. עכשיו, אם אתה בגלגול שעבר היית נדיב, אז אתה נולדת נדיב. אין לך את מידת הקמצנות. לכן קל לך לתת. בואו, תאכלו על חשבוני, קחו כסף, כל מה שאתה צריך תבוא תמיד אליי. הכל פתוח לך, אין בעיה. למה? אין לו ניסיון. אין לו בכלל התנגדות. יש אנשים, רק שומעים שצריך משהו, רצים לתת. לא מחכים שיתחננו אליהם. אם הוא לא ייתן, הוא יסבול, הוא לא ישן בלילה. ככה היה אברהם אבינו. כך אפילו לוט שהתחנך אצל אברהם, נדבק במידה הזאת של הכנסת אורחים. בן אדם שזה המידה שלו, אמרנו, לא יכול אחרת. לא יכול אחרת. אפילו לפעמים תבוא לבית של ערבי שונא ישראל. שונא ישראל. תבוא, תשב אצלו בבית עם כיפה. הוא ישרת אותך כמו מלך. אולי עוד 10 דקות ירצח אותך שתצא לרחוב. אבל בזמן שאתה יושב אצלו בבית, תפדל, תפדל, what do you want, what do you want, ככה זה באמריקה. What do you want, what can I get for you? עכשיו הייתי במלון, היה שם מרוקאי מוסלמי. שירת אותי כמו שייך. זה האופי שלו. הוא לא יודע אחרת. כמו שייך שירת אותי. אמרתי לו, תאיר אותי, הלכתי לישון שעה בקושי ישנתי, פחדתי שאני לא יתעורר. אני צריך להספיק לתפילה וישר לשדה התעופה. אז ביקשתי ממנו השכמה, מרוב שישנתי חזק, מה זה שעה? אתה לא מספיק עוד להירדם. אז הוא ראה שאני לא עונה לטלפון, עלה לחדר שלי ודפק בדלת. המוחמד הזה. למה? מידות שאתה נולד איתה לא יעזור שום דבר. זהו זה, זה אין לך בזה ניסיון. זה לא קשה לך. אתה בא לפעמים לבתים של אנשים, אתה רואה איזה הכנסת אורחים, כל היום וכל הלילה, מבסוטים שבאים אצלם אנשים, אוכלים, מבשלים להם, שמחים, אף פעם לא התלוננו. ויש כאלה, אגס, אגס לקחת מהשולחן, הם שנתיים יושבים ובוכים. אגס לקחת. איך הוא איז לקחת אגס מהסלסלה? בלי רשות. מה המציאות? אדם נולד עם מחלת נפש א', והשני נולד עם מחלת נפש ב'. שאלו את הגאון מווילנה, כבוד הרב, מה תכלית החיים? אמר, תיקון המידות זה כל האדם. תיקון המידות, עבור זה שלחו אותך לעולם. אז תשאל, מה עם לימוד תורה? מה עם תפילה? מה עם כל מיני דברים אחרים שחשובים מאוד ביהדות? כל זה נועד כסיוע בעבודה על המידות. בשביל זה שלחו אותך לעולם. אתה צריך לקחת, ללמוד על עצמך. רוב בני אדם לא מכירים את עצמם. אדם אף פעם לא עשה היכרות עם עצמו. הוא לא מכיר את עצמו. למשל, לפעמים יש אדם קריזיונר. אני עצבני? אני עצבני? מה זה אתה עצבני? אנשים פוחדים לעמוד לידך. מה זה אני עצבני? היה לי איזה אחד בעל תשובה. באמריקה, ישראלי, איש עסקים מצליח, מוכר בגדי נשים, סמלות ככה, כמו של המלכות האלה, $10,000 כל סמלה, מייצר בהונג קונג, מוכר במנהטן, יש לו משרד. יום אחד הוא בא להרצאה, אין לו מושג מה זה יהדות, בחור בן 38. באותו לילה הוא שמע 3-4 שעות שיעור,
התהפכו לו החיים. הוא עמד לבוא לתל אביב פה, בעוד כמה ימים כבר היה לו חוזה חתום לפתוח את המסעדה הכי יוקרתית במזרח התיכון. כמה קומות, סיגרים קובנים, רקדניות מכל מיני קצוות תבל, $1,000 ללילה, בקבוק יין $2,000, משהו בסגנון של מנהטן, מיאמי. לעשות פה בתל אביב, להשאירי השמנה והסלטה. השיעור הזה, במחרת הוא טלפן לעורך דין פה, אחרי ששיחדו חצי מדינה. אומר לי, אתה לא מבין כמה שיחדנו, שיתנו לנו רישיונות. כמה השקענו בשוחד במדינה פה, כשיתנו לנו לפתוח. עכשיו אני ברגע מבטל, העורך דין רוצה לרצוח אותי. שנה עבדנו על זה יום ולילה. הוא פתאום הבין שהוא הולך להיות מחתי הרבים הכי גדול במדינה. ביטל את הכל, ויתר על כל הכסף. בן אדם חזר בתשובה, עזב, היה נשוי לגויה, היה לו מן הילדה, איזה דוגמנית גויה, עזב אותה, הוא בא לבית משפט, השופט היה יהודי במנהטן, אמר לו, אתה מבין שברגע שאתה עוזב עכשיו אתה חותם ויתור על הילדה? לא, אני אמרתי לו, הילדה הזאת היא לא ילדה שלך, בתורה כתוב, הבא מן הגויה, קרוי בנה. זה לא ילדים שלך. כל אדם שאשתו לא יהודיה, הילדים הם גויים, אין מה לעשות, אין לו שום קשר איתם. עד כדי כך שאם יום אחד הם יתגיירו, מותר לו להתחתן איתם מהתורה. רק החכמים אסרו, גזרו גזרה שהגויים לא יגידו, איזה מין דת זאת? מתחתן עם הבת שלו, הוא הביא אותה לעולם מהזרע שלו, הוא עכשיו הולך ומתחתן איתה, איזה מין דת זאת? אז החכמים לא רצו להוציא שם רע ליהדות, אז אסרו את זה בגזרה, אבל מבחינת השם, אדם התחתן עם איזה גויה, ונולדה לו ילדה גויה, והוא בן, עכשיו היה בן 20, שהיא נולדה, ובעוד 20 שנה הוא בן 40, והילדה שלו בת 20, ואומרת לו, אבא, אני הבנתי שאני גויה, והולכת ומתגיירת, והוא עכשיו רוצה להתחתן איתה, מהתורה מותר. מה אתה רואה? שהיא אף פעם לא הייתה בת שלו. כי בתורה כתוב שמי שמתחתן עם הבת שלו זה עונש מוות. אז התורה לא תגיד, מצד אחד אם אתה מתחתן עם הבת שלך זה עונש מוות, מצד שני מותר. אלא אתה רואה שזה לא היה בת שלך. רק החכמים אסרו את זה. בקיצור, הוא עמד שם בבית משפט, ביקשו ממנו הון תועפות מזונות, בגלל שהוא היה אדם עמיד. אז השופט שאל אותו 7 פעמים. מיסטר אקס, אתה בטוח ברגע שאתה חותם על הניירות, אין לך יותר שום קשר לילדה הזאת. אסור לך לבוא, אסור לך לטלפן, אסור לך לדבר. הגויה מוותרת על המזונות, מוותרת על כל הכסף, בתנאי שאתה תחתום ויתור. אתה מסכים? הסכים. התחיל חיים חדשים. חזר בתשובה, התחתן, הביא 4-5 ילדים צדיקים, שם אותם בישיבות. כל החיים שלו התהפכו. אבל מה? היה לו מידה אחת. דם חם, לא חם, רותח. מה זה קריזות? רק בטעות תגיד מילה לידו שלא מוצאת חן בעיניו, הוא מאדים. אתם רואים, ראיתם צבע של הגווניה? הוא נהיה אדום, הוא מסוגל להפוך עליך את השולחן בפנים. רק כדי כך הוא קריזיונר. אז יום אחד הוא סיפר לי סיפור. הוא אומר לי, אתה יודע, אני התחלתי לשים כובע שחור, לא רק לשבת. אני בא איתו למשרד. אומר לי, אתה יודע למה אני שם כובע שחור? המשרד שלי מלא בדוגמניות גויות, כל היום מודדים בגדים, הוא מוכר בגדי נשים. כדי לעשות ביני לבינם גדר, שלא יבוא אליי כמו שהם התרגלו, חיבוקים, נשיקות, לחיצות ידיים, אני עכשיו הופך את עצמי כאילו אני דוס. אל תקרבו אליי, אחרת הם לא מבינים. אז הוא אומר לי, עכשיו, כשאני בא להתקיף את אחד הבחורות שהן מעצבנות אותי, אז אני לא נעים לי לעשות חילול השם, אז אני מוריד את הכובע. ואז אני רץ, והיא בורחת מהר כמו עכבר, מספר לי את הסיפור. הוא אומר לי, חשבתי שזה יעזור, כי עכשיו אני לא שולט בעצמי, אני בשיא הקריזה. אז אני מוריד את הכובע, לפחות שלא יהיה חילול השם, שיגידו איזה רבי ככה מתנהג. אומר לי, אבל אתה יודע מה קרה? הוא אומר, אחרי כמה פעמים שתפסתי התקפת עצבים, בפעם הבאה שרק שמתי את הכובע על השולחן, כל הבחורות רצו למשרד, נעלו את הדלת. אף אחד לא ידע על מי הוא הולך להתפרץ. רק ראו שהוא מוריד את הכובע, כבר יודעים, צריכים להתחבא. הבנתם? ניסיון של בן אדם. נדיב, צדיק, איש אמת, בתוך שיעור אחד חזר בתשובה.
עד היום 20 שנה לא יכול להתפטר ממידת הכעס, שזה שקול לעובד עבודה זרה. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, ככה כתוב בחז"ל. השאלה למה? מה הקשר בין כועס לבין עובד עבודה זרה? אחד שהוא קריזיונר, מה, הוא עכשיו ילך להשתחווה לפסל? כך עכשיו איזה אדם שאתה מכיר, שהוא איך אומרים, בוקר טוב, אפילו זה מסוכן להגיד לו בבוקר. אדם כזה, תגיד לו בוא תשתחווה עכשיו לאיזה פסל, אני אתן לך 10,000 דולר. מה יגיד לך? תתבייש, תסתלק מפה, תתבייש. מה אתה? אתה אומר להשתחוות לפסל? מה אני גוי? מה אני עובד אלילים? אבל במציאות הוא משתחווה 30 פעם ביום לפסל. למה? כל התפרצות זעם שלו על אשתו, על הילדים, על השכן, על השותף, על מי שאתה רק רוצה, זה כמו השתחווה לפסל. ככה מחשיבים את זה בגמרא. מה הקשר? אתם יודעים, יש תמיד קשר בדימויים. מה הקשר? הקשר הוא שאדם שעובד עבודה זרה בעצם מכחיש את מציאות השם. הוא לא פותח, לא מאמין בהשם. אז מילא הוא הולך לכוחות זרים. למה קוראים לזה זרה? זה משהו חדש, משהו שהתפתח. זה לא אמת. אותו דבר שאדם כועס על מישהו, פירוש המישהו הזה הוא הבעל הבית של העולם. בידו היה להזיק לי והוא בחר להזיק לי. והוא שוכח שמי שמושך בחוטים זה הבוס האמיתי. ברגע שאתה הולך על השליח, בעצם אתה אומר הבוס לא קיים. מס הכנסה שלחו לך מכתב לחקירה הזמנה, אתה מתחיל להתפרץ על הדבר. מנובל, רשע מרושע, אומר לך הדבר, אדוני, מה אתה רוצה ממני? מה, אני סך הכל מחלק מכתבים. מה הבאת לי כזו בשורת איוב? זורק עליו אבנים, סתלק מפה. זה אדם לא נורמלי. מה אתה רוצה מהמסכן הזה? הוא מחלק מה שבא, הוא מחלק. מה, הוא יודע מה יש לו מכתבים? רק מטופש יתקיף את הדבר. כלב, כלבים, יש להם אלרגיה לדברים. ידעתם את זה? כל דבר שבא באמריקה, כלב משתולל רצח. הוא רואה אותו בא לחלק מכתבים, וואו, שעה הוא נובח. עד כדי כך שהדברים עשו להם שלט מיוחד, הם לוחצים על כפתור, הכלב מתעלף. שמעתם על זה או לא? לוחצים על כפתור במקום, לא משנה איזה זאב זה יהיה, על המקום מתעלף. זה שולח קרן, צליל כזה לתוך המוח של הכלב, אדם לא שומע את הצליל הזה, כלום לא שומע. זה עובד בתדר שאוזן של אדם לא שומעת. איך שהכלב שומע את הצפצוף הזה, במקום, זה משבש לו את כל המחשבה. אותו דבר יש מכשיר כזה ליתושים. אתה שם את זה בחשמל, אין יותר יתושים. לא זבובים, לא יתושים, לא מתקרבים לבית שלך. 20 דולר, אתה מחבר את זה לחשמל, שלום עלייך נפשי, ותשקוט הארץ ל-40 שנה. כל עוד המכשיר עובד, הרי כתוב, אויבי איש אנשי ביתו. נכון? ככה כתוב. אז כתוב שהאויבים של אדם, כתוב ברצות השם דרכי איש, גם אויביו ישלים עמו. והגמרא אומרת, מי זה אויביו של האדם? לפעמים זה יכול להיות בבית שלו עצמו. אז הגמרא נותנת שני פשטים. פשט אחד זה בני אדם, שזה אמרנו, יכול להיות אנשי ביתו. והפשט השני, זבובים, יתושים. כל היום מוקצים אותו, כל היום מתגרד. זאת אומרת, ברגע שאפילו מזה השם מציל אותך, אז הוא מבסוט ממך. אפילו האויבים שלך נכנעים בפניך. עכשיו השאלה, איך היתושים בורחים עם המכשיר הזה? הם שומעים צליל שאתה לא שומע. ברגע שאתה לוחץ על הכפתור האדום, זה מראה לך סימולציה מה באמת היתוש שומע. שנייה אתה לא יכול להחזיק את האצבע על הכפתור. איך שאתה לוחץ, זה קורא לך את האוזניים. מיד אתה עוזב, היתוש בורח. יש דברים בעולם שהקדוש ברוך הוא ברא שעין של אדם לא יכולה לראות. זה עובד בתדר שונה. הפעמים שמצלמים במצלמה, פתאום רואים נשמה. דמות, פתאום איזה הייתי במיאמי, דיברתי שם במקום. בסוף, זה היה בית גדול של איזה אחד שם שגר עם אשתו במיאמי. בסוף, דיברנו על עניינים, נשמות וזה, בסוף השיעור הוא קורא לי לחדר, אמר לי, אני רוצה להראות לך תמונה. תמונה שצילמתי אותי ואת הבן שלי בתוך מכונית. מיני ון.
אומר לי, בוא תראה, מראה לי תמונה, רואים מאחריו אחרי הבן הקטן שלו, אישה זקנה בת 70 בערך, 80 אולי, כל התווי פנים שלה, כל קו, כל קמת בפנים, צבע עיניים, ריסים, הכל, שיער שלה, הכל, רואים פנים מוחשות, לא שלד, לא כלום, פנים ממש של אישה חיה. אומר לי, אתה יודע מה? אומר לי, האישה הזאת זה אמא של אשתי 7 שנים, היא כבר נפטרה. בתמונה ראו את הדמות שלה. שומעים מה זה? למה הוא לא ראה את זה בזמן שהוא הצטלם? העין של אדם לא רואה את הנפטרים שמטיילים בחלל האוויר. יש הרבה נפטרים בחלל האוויר, אבל כשמצלמים במצלמה, פתאום התמונה קולטת. כי העין של המצלמה רואה דברים שאדם לא יכול לראות. הזוהר אומר, אם אדם היה יכול לראות רגע אחד את המזיקים שיש מסביבו בעולם, בתוך שנייה היה משתגע, לא יכול לתפקד יותר. שנייה אחת, אם היה לעין, הייתה לעין רשות, רגע אחד לראות מה הולך מסביבך, אתה רואה הכל צלול, נוף יפה, ערים, שמש, המים, כוכבים, אין לך אפילו בדמיון הכי פרוע שלך, מה הולך מסביבך, כמה אלפי מזיקים, שדים, רוחות, נשמות, אנשים שבכף הכלא, מלאכי חבלה, אתה לא יכול לראות את כל זה. הגמרא במסכת ברכות מביאה עצה איך אדם יוכל לראות שדים, כל מיני דברים שהעין לא רואה, על ידי שיקח חתול נקבה, חתולה, בת של חתולה נקבה, ויקח את השיליה שלה. שיליה זה מה שיוצא כשאישה יולדת, כל הג'ל הזה, הפלסנטה הזאת. ואז שורפים את זה, מתייבש כל המים, ואז מהאפר הזה שמים על העיניים, פותחים את העיניים, הלך עליך. זהו זה. אחד הרבנים עשה את זה, השתבש, לא יכל לתפקד יותר. עמדו כל הרבנים, התפללו עליו שישוב לבריאותו. ותפילת הצדיקים עזרה לו בסוף. רואים שיש דברים בעולם שהשם בכוונה עשה שאדם לא יוכל לראות. למה? השם לא מעוניין שאנשים כולם ירוצו לישיבות מתוך פחד כשהם רואים מה הולך בעולם. לא. החוכמה להיכנס לישיבה בגלל שזו האמת, לא בגלל שיש אקדח מקוון עליך. אם יש אקדח מקוון על מוחמד, גם הוא ייכנס לישיבה כדי להינצל מן האקדח. זה לא אומר שהוא עבד השם, שהוא מאמין ביהדות. אז התחלנו להסביר, כל יהודי ויהודי, כל ישראל ערבים זה לזה. כל בן אדם אפילו אומר, מי אני? אני רק התחלתי להתחזק חודש. אני בקושי חודש. מה אני עכשיו אתחיל להגיד לאנשים, ניתן להם דרשות? לא, שום דרשות, חתיכת פלסטיק, כך, מתנה. אני מתחנן אליך, אכפת לך ממני, אני חבר טוב שלך, אני בן דוד טוב, אני מבקש ממך, בשבילי תראה, בבקשה, בשבילי תראה, לא בשבילך, בשבילי. אז רוב האנשים יסכימו, אתה יודע מה, אתה כל כך חשוב לך, בסדר, אני אראה. אני אומר לפעמים, כמה פעמים באו לי אמהות שהילדים שלהם מקרה אבוד. כל מה שאני מנסה, הילד לא מוכן לשמוע, לא רוצה לבוא לשיעורים, לא רוצה כלום. לא רוצה לשמור, לא רוצה להשתתף בשולחן, בקידוש, שום דבר. מה אני אעשה? תני לו לראות סרט, תני לו לשמוע דיסק. לא מוכן, בשום מחיר, הוא יודע כבר. לא רוצה, סגר את עצמו לגמרי. אז אני אומר להם, מה הילד שלכם באמת רוצה? מה עכשיו יש לו איזה משהו שהוא חולם עליו? אז לפעמים הם אומרים לי, הוא רוצה להוציא רישיון, ואנחנו לא מסכימים. הוא רוצה אופניים, תלוי בגיל. הוא רוצה ככה, הוא רוצה ככה, הוא רוצה לנסוע לטיול. אני אומר להם, שווה לכם כל מחיר שבעולם לשחד אותו, כך. הנה 1,000 שקלים. שב, תראה 3 סרטים, אני נותן לך 1,000 שקלים. מה אתה בוכה? השם ישלח לך את הכסף חזרה. לעולם אדם לא יכול להפסיד על ידי שעשה פעולה כואבת למען השם ולמען האמת. לא קרה מעולם שיהודי הפסיד על זה שהקריב מרצונו, הקריב דבר שלא היה מעוניין לעשות. לא מעוניין עכשיו לתת לו 1,000 שקלים, אבל אין ברירה, חייבים להציל את הילד. לא יכול להיות מציאות שבעולם שבשורה התחתונה אתה תפסיד את הכסף הזה. לא יכול להיות. אין מציאות כזאת. למה? צברה פשוטה. לא צריך הוכחות לזה. זה השכל מחייב. אבא שיש לו בן. והבן מאוד מאוד לא אוהב ללכת לאיזשהו מקום. מאוד לא אוהב.
ואבא אומר לו, בשבילי תבוא, תקריב. אומר, אבא, אני מכבד אותך, בשבילך אני אסבול כל היום, אני בא. יכול להיות שאבא יעניש אותו על זה? ייתכן כזה דבר? אני שואל אתכם, אדם בשר ודם, איציק, מוטי, יוסי, מוחמד, קריס, יש לו בן שיקריב למענו. יכול להיות שהקריס או המוחמד או מוסטפה ייתן לבן שלו רעה תחת טובה? אין כזה דבר. הוא יעריך את זה מאוד. הדברים אחרים, אולי ייתן לו עונש. אבל עשית למעני, קרבת, נתת מהנשמה שלך, מהכאב שלך, מהדם שלך, מהכסף שלך. מה זה כסף ביהדות? לא סתם קוראים לכסף דמים. כל הנושא נוטל את כספו של חברו כאילו נוטל את נפשו. מה זה כאילו נוטל את נפשו? גנב לו 100 שקלים, לא סוף העולם, מה קרה? המאה שקלים האלה זה 4-5 שעות עבודה. לקחת לו, רצחת עד 5 שעות מהחיים שלו בפעולה אחת. יש לפעמים אנשים חושבים, תראה, אני שומר שבת, לומד תורה, אוכל כשר, בא לבית כנסת 3 פעמים ביום, שם כיפה וציצית, אני כבר ברוך השם שומר מצוות, אבל מה? הוא גונב. גונב פה, גונב מהקליינטים, מתחמן, מרביץ מכות על הביטוח. זאת אומרת, הוא לא נגמל מהתחמנות עדיין. כל ההוויל, כל המהות שלו היא נוכלות. נוכלות. עושים מעשה זמרי ומבקשים שכר כפנחס. זאת אומרת, בלופר, בלוף. אז אדם כזה עכשיו חושב, רגע, רגע, כבוד הרב, אני אשאל אותך שאלה. הרי כל הגניבות שלי, מה שלא יהיה, לא ישווה לפעם אחת שאני מדליק סיגריה בשבת. זה אתה ואני יודעים. פעם אחת הדלקתי חשמל, אש, מנורה, חשמל הדלקתי, הדלקתי כל מיני דברים שאסור להדליק בשבת. הנעתי את המכונית בשבת, הדלקתי סיגריה בשבת. כל הדברים האלה זה הרי יותר גרוע מכל הגניבות של כל החיים שלי ביחד. על גניבה אין עונש מוות, על גניבה אין סקילה. סקילה, אתם יודעים מה זה סקילה? אם היה לי אומץ, הייתי עושה סרט שמראה מה זה סקילה. אין לי, מודה שאין לי אומץ. גם ככה שאתה אומר, מדבר קצת על עונשים, חצי מהארץ קמים עליך. לא יכולים לשמוע את האמת. אבל אם הייתי מראה להם מה זה טקס סקילה של מחלל שבת לפי מה שכתוב שהשם אמר לעשות למחלל שבת, לא היה נשאר במדינה הזאת אולי מחלל שבת אחד אחרי שהיה רואה את הסרט הזה. אתם יודעים מה זה סקילה? אתה יודע מה זה לקחת אבן בגודל של מילון ולפוצץ לבן אדם את הראש, את הגולגולת? אתה יודע מה זה? בגלל שעכשיו הוא הדליק סיגריה בשבת, בן אדם יכול להקל כזה דבר? שבורא עולם שהוא שיא הרחמים! לא כמונו, אנחנו רחמנים, זיוף, בלוף, איזה רחמים אנחנו? אנחנו רחמנים אנחנו? השם זה שיא הרחמים, שיא השלמות. אמר מי שמרד בי ושובר את האות הזו, שמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובני ישראל, אות היא לעולם, אות, סימן לנצח, שבראתי את העולם בשישה ימים, ביום השביעי, שביתה, לא בראתי יתוש, כלום. אות היא לעולם, רק בן אדם נורמלי שומע את המשפט הזה, במקום צריך להתעלף. אני נלחם בבורא עולם. בחרתי לי את האויב הכי גרוע שיכול להיות. אני רועד ממוחמד, רועד ממס הכנסה, רועד מזה, רועד מהאור. וממי שאני באמת צריך לרעוד, אני מצפצף עליו. מצפצף עליו. שומעים מה הולך פה? למה? בורות, חוסר הבנה, חוסר ידע. רק אדם היה רואה מה זה מות יומד בסקילה, ואחר כך מקבל איזה רבע שעה הרצאה, מה זה קראת? מה זה איסור קראת? היה סוגר את עצמו בתוך המקרר כל השבת. שים אותי פה, אל תזיז אותי מפה. לא זז. בוא לבית הכנסת, לא בא. למה? אולי בטעות אני אדליק חשמל במדרגות, לא זז, לא לוקח סיכונים. אבל מה? אנשים צפצפים, עושים. אחד אמר לי, הייתי בסן דיאגו שם, מקום של קיץ, חופי ים, אז איזה אחד עשיר אמר לי, אני מביא את השני בנים שלי לבית הכנסת
45 דקות נסיעה כל שבת. אתה אומר לי לא לבוא במכונית לבית הכנסת בשבת? זאת אומרת, עדיף שהשני ילדים האלה לא יראו שום דבר יהודי, שבסוף לגמרי יהיו גויים, בגלל שאתה לא רוצה שאני אבוא במכונית בשבת? אז אני עניתי לו, אני אשאל אותך שאלה, כשהשם נתן את התורה, הוא ראה את כל הגדרות עד סוף העולם? הוא אומר, כן, השם יודע את העתיד. אמרתי לו, הוא ראה אותך פה, שאתה גר 45 דקות נסיעה מהבית הכנסת היחיד שיש פה בסביבה? הוא ראה, נכון? הוא ידע שיהיה אדם כמוך עם שני ילדים, שאתה רוצה ללמד אותם יהדות, נכון? הוא ידע שיש עוד אלפים כמוך באמריקה, ברוסיה, באירופה, שגרים חצי שעה נסיעה באוטו מהבית הכנסת, או 4 שעות הליכה בחום אימים ולחות, או בקור כלבים. הוא ידע את כל זה, נכון? הוא כתב בתורה, שבת זה אותי ביני וביניכם, 12 פעמים יותר מכל דבר אחר, עם העונש הכי קשה וקראת לנשמה לנצח נצחים. והוא אמר, יש רק היתר אחד ששם את שבת כרגע בהקפאה, שיש פיקוח נפש. מישהו, החיים שלו בסכנה, יהודי חייב בסכנה, יהודי חייב בסכנה, מותר לך כרגע עכשיו לעצור רגע את השמירת שבת, להציל את החיים של היהודי, ומיד לחזור לשמירת שבת. אתה לא פטור לשאר השבת. לא רק זה, אשתך צריכה ללדת, צירים. מה עכשיו, היא תילד במדרגות? מהר אתה רץ לבית חולים. הגעת למכונית לבית חולים, פתחת את הדלת, הוצאת אותה, הביאו לך כיסא גלגלים, הושבת אותה, הכניסו אותה, אחיות לחדר לידה, אסור לך לקבות את המכונית. 20 שנה עבדת שקל על שקל, חסכת למכונית הזאת. יגנבו לך אותה, תראה, אנשים מסתובבים פה כל מיני... מה, מכונית עם דלת פתוחה, מונעת, בעומדת סתם בלובי של הבית חולים? ודאי שמישהו יגנוב אותה. רוב הסיכוי מישהו יקפוץ וינהג, לא? יברח לשטחים. הלך האוטו. מה זה מצדיק לחלל שבת? בשביל להציל מכונית של 20,000 דולר מותר לרצוח בן אדם? ודאי שלא. וחילול שבת זה פי 1,000 יותר גרוע מלרצוח בן אדם. זה אנשים לא מבינים. אם השם נתן כזה עונש, סימן שבעיניו זה יותר חמור. זה לא מעניין אותנו מה חינכו אותנו פה במדינה. בבית ספר א' ד' גורדון או הרצל. זה לא מעניין. מה שהם חינכו זה לא מה שהשם חינך. אותנו, אנחנו צריכים לדבוק במה הקדוש ברוך הוא אמר שמטריד אותו. מה את השם מטריד? במדינה מותר לך להגיד לשון הרע על בן אדם באינטרנט, לרצוח אותו בדם קר, כל עוד זה לא שקר. זה מותר במסגרת החוק, הוא לא יכול לתבוע אותך. לחשוף עליו פרטים, למוטט אותו, להרוס לו את הביזנס, הילדים שלו מתאבדים מרוב בושות. 40 שנה של עבודה ירדו לטמיון, חשפת עליו דברים, הרסת אותו. מותר, אין בעיה בכלל. מותר לך לטלפן לבן אדם, להקליט את השיחה ולפרסם את זה לכל העולם, לבייש אותו בכל העולם. מותר פה, זה חוקי המדינה. אצל הקדוש ברוך הוא זה יותר גרוע מעונש רצח. זה שקול כ3 העבירות הכי חמורות בעולם. מלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא, כאילו שופך דמים. גילוי הראיות, שפיכות דמים ועבודה זרה, 3 ביחד שקולים ללשון הרע. ולשון הרע מדובר שזה אמת. אם זה שקר, זה בכלל עבירה אחרת, זה מוציא שם רע. הורס לו סתם את התדמית על שקר. הבנתם מה מדובר? אדם יש לו וילה. אתם הייתם פעם בבית ששווה 500 מיליון דולר? אין כזה דבר בארץ, נכון? בית הכי יקר פה 20-30 מיליון דולר. בית בניו יורק, ליד חוף הים, בגודל של עיר, 500 מיליון דולר, זוג דתיים, זה בית של רק לשבתות, הולכים להינפש, שבת והינפש. כל שבת עולה להם 4 מיליון דולר שם, לפי החשבון. זוג זקנים, קנו בית ב-500 מיליון דולר. כמה הם יחיו? נגיד 4-5 שנים? אז תחלק את ה-500 מיליון לפי מספר השבתות, מיליוני דולרים כל שבת עולה להם. שומעים? עכשיו, הבית הזה, לא עלינו, נפלו הנרות, התחילו לשרוף את השטיח, הווילה הענקית הזאת מתחילה להישרף בשבת. אין ילדים, אין פיקוח נפש. הזקן והזקנה יוצאים לרחוב,
הבית מתחיל לעלות בלהבות, תמונות של פיקאסו, 100 מיליון, 20 מיליון, 30 מיליון, כל מיני דברים, עבודות אומנות, שטיחים פרסים אנטיקות מלפני 300 שנה, מיליוני דולרים כל שטיח, עבודות יד לפני 300 שנה של מלאכים. הכל הולך באש עכשיו. מה צריך? דק, שנייה, קח סמיכה, חבד את האש, הצלת 500 מיליון דולר. אבל שבת, אסור, 500 מיליון דולר עכשיו עומד להישרף. פעם אחת לחבות את האש אסור. אתה צועק אל הרב, כבוד הרב, אני מוכן לחתום לך עכשיו עם שני עדים. הנה, אני מצעיר בפני שני עדים. תן לי יותר לחבות את האש, אני תורם את ה-500 מיליון דולר לישיבות, ליתומים, לאלמנות, לילדים שהולכים לבית ספר חילוני שיעברו לישיבות, על חשבוני הכל. קח את הבית, לפחות שלא יישרף. יש כאן עוד תמונות וגם בעוד איזה 100-200 מיליון דולר. קח, 700 מיליון דולר, רק תתיר לי לחבות. שבת זה מעל הכל, אי אפשר לחבות. אין פיקוח נפש, הלך. ואם הבית שווה 500 מיליארד דולר, אין יותר לחבות. ואם הבית שווה כמו כל כדור הארץ, כל כדור הארץ, טריליונים של טריליונים של טריליונים של כסף, פעם אחת לחבות את האש בשבת, אין יותר. אתה מאבד את העולם הבא שלך, זה יותר חשוב מהעולם הזה. מיליארדים של שנים של נצח הלך, ואנשים פה מחללים שבת בחינם על שטויות, על איזה משחק כדורגל מטופש ופיצוח גרעינים. תחשבו מה הולך פה, תראו מה זה בורות. כל השנים אני צועק, שואל באמריקה את האנשים שם, מה האויב הכי גדול של האדם? מה האויב הכי גדול של האדם? אז כל אחד חושב, אחד אומר סרטן, אחד אומר גירושים, אחד אומר אמא של אשתי. כל אחד יש לו אויב גדול. שומעים? כל אחד יש לו איזה מישהו שהוא רועד ממנו. אחד רועד ממס הכנסה, אחד רועד מה-FBI, אחד רועד ממוחמד, אחד רועד מדעש. כל אחד יש לו איזה סיוט. ואני עונה להם, רבותיי, כל אלה באמת מפחידים. אבל יש דבר הרבה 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 יותר מסוכן. מהו? הבורות. בורות בכל תחום בחיים זה דבר שיכול להרוס לך את כל החיים. בורות, אדם שהוא בור בנושא מסוים, כל החיים שלו יכולים להרס מחוסר ידיעה. רוב האנשים במדינה כאן שמחללים שבת, אין להם קצה של קצה של אחוז של הבנה מה זה שבת בכלל. בכלל הם לא יודעים מה זה. בכלל בחלומות הכי שחורים שלהם הם לא חולמים שעכשיו שהוא מדליק סיגריה או מדליק את הטלוויזיה, הוא עשה כרגע פעולה שבעיני בורא עולם היא יותר גרועה מלרצוח בן אדם. בחיים שלו הוא לא שמע כזה דבר. מי יעיז להגיד לו כזה דבר בפנים? נכון או לא? מי חולם כזה דבר? כשאני מראה את זה לאנשים ברמב״ם, בגמרא, בתורה, בזוהר וכולי, כל המקורות, הם לא מאמינים. הם שומעים, אומרים, אני לא יכול לחלוק עליך, אבל אני לא נתפס לי בשכל. זה לא נתפס לי בשכל. היה איזה אחד, בוחרי, ספר. אתם יודעים, הבוחרים, הם כולם ספרים. בניו יורק, כל המספרות זה בוחרים. זה עובר מאב לבן. אז הבוחרי הזה, גם בארץ זה ככה, ברוך השם. זה זהב וספרות. בקיצור, לפעמים זה גם באותה חנות. חצי חנות מספרה, חצי חנות זהב, קונים זהב. בקיצור, אז הבוחרי הזה, אני אומר לו, אתה אומר לי, אני עובד בשבת, איך אני אשמור שבת? פטרו אותי. אמרתי לו, מה העבודה שלך? אחר כך צחקתי, מה אני בכלל שואל? אומר לי, אני ספר. I'm a barber. אמרתי לו, בסדר, כמה משלמים לך לשבת? אומר, 100 דולר. אני אומר, כמה שעות אתה עובד? אומר, בערך 10 שעות. עומד, כל היום, כל היום ככה. אמרתי לו, אתה יודע, אני יש לי בשבילך עבודה הרבה יותר טובה. שעה עבודה, 20 אלף דולר מזומן במזוודה. בלי מיסים. אומר לי, די, אל תעשה לי מצחוק. אני אומר לו, מה, אתה לא סומך עליי? הנה רשימה של תינוקות. אני אגיד לך איפה כל אחד ואחד גר.
אתה תלך תטביע אותם רגע אחד, אחרי שהתינוק מת, אתה בא אליי 20,000. אולי אני גם אסכים לתת לך העלאה 30,000. אתה יכול לעשות גם 10 ביום. תקבל 300,000 דולר ביום. כמה שתעשה מהרשימה, כך אתה מקבל על כל ראש וראש כך וכך כסף. אתה מוכן? אומר לי, מה השתגעת? אבל אני נראה לך רוצח. אמרתי לו, ודאי שאתה לא רוצח. אני בכוונה רוצה לעורר אותך. עבור רצח, אתה לא מוכן גם בעד 100,000 דולר לעשות. גם אם אני נותן לך ביטחון מלא שהמשטרה לעולם לא יתפסו אותך. זה במקום ניתח, באמצע, אין עדים, אין אף אחד, אף אחד בכלל לא יודע שהילד נמצא שם. רק אני יודע. אתה הולך לשם, שתי דקות, נגמר הסיפור, אף אחד לעולם לא יגיע אליך, לעולם. אתה מוכן? לא מוכן. אין, היד שלו לא תיתן לו להכניס ילד כזה חמוד, מסכן. אמרתי לו, כל פעם שאתה עושה ככה עם המספריים בשבת, שק, זה עבירה יותר חמורה ממה שאמרתי לך. תכפיל את זה באלף פעמים בשבת שאתה עושה את זה, אתה הורג 1,000 ילדים בשבת בשביל 100 דולר, ואני מציע לך להרוג אחד של 20,000, אתה לא מוכן? קיבל זעזוע מוח. במקום נהיה שומר שבת. לגמרי חזר בתשובה. זה מה שעובד, רבותיי, אין מה לעשות. אנשים לא מבינים בדרך הקלה, לא מבינים. כמו בצבא. כשאני הייתי בצבא, הממקף שלי אמר לי, הממקף שלי אמר לי, מזרחי, 60 שניות, תביא לי עלה מהעץ. אז אני רץ בריצה קלה, הגעתי אחרי 70 שניות. אומר מזרחי, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. אתה תרכיב את ההר הזה עד 4 בבוקר. הפעם הבאה שאני שולח אותך, אתה תביא לו ב-60 שניות, ב-40 שניות. לא, לא, כבוד המפקד, תן לי עוד צ'אנס. אזרחי, סע. כל הלילה רצתי עם הזה עד שקלטתי. למחרת שהוא צעק לי מזרחי, עוד לא חיכיתי שיגיד לי 60 שניות, כבר התחלתי לרוץ. הבנתם? הפחד... זה המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם. אנשים מזלזלים היום בדור הזה בפחד. זה לא הדרך. צריך מאהבה. בטח צריך מאהבה. אם כל היהודים יחזרו בתשובה מאהבה, אז ודאי שאין בכלל על מה לדבר על עירה. מה יש לדבר על עירה? אם כל היהודים מדברים איתם על היופי של השם ושל התורה, וכמה השבת היא נפלאה, ואיזה דרך ארץ, ותראה את הילדים הדתיים, איזה ילדים מתוקים, ואיך הם מתנהגים בבית, ואיך הם עוזרים, ואיך הם בעלי חסד, ואיך אצל החרדים יש כל כך הרבה חסד ועזרה, אם זה היה מספיק, מי בכלל היה נותן דרשות? לא צריך. כבר אמרנו, אנשים היו רואים את היופי לבד וחוזרים, אבל זה לא עובד. רש"י אומר, יש שני סוגי רופאים. רש"י, לא אני, רש"י. רש"י ענק שבענקים, לפני כמעט 1,000 שנה. רש"י כותב, יש שני סוגי רופאים. אחד אומר לחבר שלו, לחולה שלו, אל תשתה צונן, ואל תהיה במקום לך וצונן, כמו, אומר לו, שלא תחלה. אל תשתה קר, ואל תהיה במקום שהוא קר ולך, שלא תחלה. והרופא השני אמר לחולה, אל תשתה צונן, ואל תהיה במקום קר, כמו ראובן שעשה ככה ומת. איזה משני הרופאים הוא רופא טוב? איזה מהם הוא רופא יותר טוב? שניהם אמרו לחולה לא לעשות את מה שאסור לו לעשות. אבל אחד משני הרופאים האלה, רש"י בכלל לא מחשיב אותו כרופא. אומר, איזה מהרופא זירס את החולה לעשות את מה שבאמת צריך כדי להציל את חייו? השני שאמר לו כמו ראובן שעשה ומת, הכניס בו את מומנט הפחד. פחד עובד על אנשים, פחד, נוסע בכביש, מצלמות, מעיט, פחד, זה עולה כסף. שוטר, עולה כסף. אשתו, רועד ממנה, אז הוא מפסיק. מומנט הפחד מונע מבני אדם לאבד את נשמתם לנצח נצחים. אנשים חושבים שמי שפחדן זה לא מעלה. אני אומר לכם, הלוואי שכולנו נזכה להיות פחדנים. קודם כל תדעו לכם שזה כבוד גדול מאוד לפחד מהקדוש ברוך הוא. הוא לא חבר שלך מהטירונות. כבוד גדול מאוד. לפחד מבני אדם זה לא כבוד, זה בושה. אתה פוחד מבני אדם בשר ודם. אבל לפחד מהשם כתוב מפורש, ויראת מהשם אלוקיך.
למען תיראו, תראו, זה אולי לפחות 100 פעמים מופיע בתורה, עירה, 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 לאהבה ולעירה, לעירה, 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 לעירה. ויש כל כך הרבה פסוקים קטלניים בתורה, עיניכם הרואות את אשר עשה השם אלוקיכם לבעל פאור, לאלה שהלכו אחרי בעל פאור. כל מי שהלך לעבודה זרה, כשבחו ישמיד אותו, אמת או לא, מה צריך לדבר? משה רבנו נותן נאום חודש לפני שהוא נפטר מן העולם. אם משה רבנו היה היום פה בארץ, היו זורקים עליו עגבניות, מפחיד, קיצוני, מה זה הדיבורים האלה? מה אתה מאיים? תראו את הנאום של משה רבנו, תקראו את ספר דברים. כל הדברים הכי מפחידים בתורה נמצאים בספר דברים. שזה הנאום של משה רבנו בחודש האחרון של חייו. כל הפרשות, ויתחנן, ראה, עקב, תראו מה כתוב שם, דברים לא, מזעזעים, מזעזעים. איומים על מוות, איומים על זה, איומים על כל... משה דיבר איתם דברים חוצבים את הלב. החפץ חיים היה דין נפש, נכון? רב, אשכנזי, צדיק, אלוף העולם בהלכות לשון הרע, פרסם את הלשון הרע בכל העולם, כתב את המשנה ברורה, ענק, חפץ חיים, כהן. חפץ חיים אמר דרשה פעם, מי שלא מדבר דברים חוצבי הרים, גן עדן, גיהנום, שכר, עונש, לזעזע את הלבבות של היהודים, לא רק שלא מועיל בכלום, אלא מזיק. ויש שם כל מיני קבוצות בעולם ובארץ, שכל פעם שבא דרשן וקורא דברים מהנביאים, דברים ברורים, שהנביא מזהיר כך וכך יהיה למי שלא ישמע בכוח כל השם, מיד הם מפרסמים למחרת הכחשה. לא! זה אמנם כתוב בנביא, אבל זה לא מה שהנביא התכוון. מה אתה? אז תגיד גם ששבת לא חייבים לשמור, זה לא מה שהשם התכוון. לא תבערו בכל מושבותיכם, השם לא התכוון לזה. מה אתה מבלבל? אי אפשר לעקר את הפסוקים, מה שכתוב מפורש, גמרנו לי, מה הסיפור? לפני שנסיים ונזמין את המרצה החדש שעומד לעמוד בעקבותיי, אני רק רוצה לסכם את הסוגיה. נכנסנו לחודש אלול, אפשר בחודש הזה לעשות מה שאי אפשר בשנה שלמה. סליחות זה לא הצטרפות למקלה. לא באים פה להופעה, לשיר ולרקוד. כשאדם שר סליחות, הוא צריך שהלב שלו יהיה חמוץ, שבור. לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. שהוא שר, חתנו לפניך, לא ככה. חתנו ל... טוב שלא מוחא כפיים וקם לרקוד. חתנו לפניך שאתה שר, אתה צריך שירדו לך דמעות מהעיניים. מה נאמר לפניך, יושב מרום, מה נאמר ומה נצטדק, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה אליך. בן אדם עליך נרדם. הגויים באו ליונה הנביא, אומרים לו, היי, העונייה עומדת לטבוע, כולם צועקים לעבודה זרה שלהם, צועקים, בוכים, עונייה מלאה בגויים, כל גוי הוציא את הפסל שלו, כל אחד התחיל, זה משתחווה לשמש, זה לירח, זה צועק לכל אחד לאליל שלו, פתאום רואים אחד, שוכב לו ככה, נח, באו אליו הגויים, הגויים, הבינו, צריכים להתפלל עכשיו למישהו, כל אחד בטעות שלו, אבל רצו להתפלל למישהו, פתאום רואים הוא שוכב ככה, אומרים לו, היי בן אדם, מה לך נרדם? קום קרא לאלוהיך, לא יודעים מי אתה מה אתה, אבל תקרא גם אתה לאלוה שלך, שלא חס וחלילה אנחנו נתבע כולנו, אולי אחד מהאלוה, הם חושבים שיש כמה, אחד מהם יציל אותנו. אז הוא אמר להם, בשלי הרע, בשלי כל זה, זה הכל השם עושה בשבילי. קחו אותי, סעוני, והטילוני אל הים, זרקו אותי לים, הכל ייגמר. עכשיו הגויים האלה לא היו אכזרים, יאכלו בשנייה, יאללה יהודי זה, פוס אותו, תעיף אותו למים, טוב מאוד, הרגנו שני ציפורים במכה אחת. אבל הגויים רחמו עליו, אמרו לו, מה, איך נזרוק אותך לים? אמרו, לא, לא, זרקו אותי, הכל יהיה בסדר. זרקו אותו לים, הפסיקה השערה. אז הגויים לא השאירו אותו. שלחו לו חבל, בוא נעלה אותך חזרה, העלו אותו חזרה לאונייה, עוד פעם האונייה עומדת להישבר. אז הגויים אמרו, אין ברירה, זה הלכה מבחינתי, מה, אני לא רוצה למות בשביל להציל את עצמך, זה גם יהודי היה עושה את אותו דבר. זרקו עוד פעם, ואז בא דג ובלה אותו.
למה יונה לא רצה ללכת לנינווה? מה אתה בורח מהקדוש ברוך הוא? אתה יכול לברוח מהקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא הטיל עליך משימה. לך לעיר של גויים, לך למנהטן, לך לוושינגטון, תדפוק לברק אובמה בדלת, אובי, תתעורר. הקדוש ברוך הוא עומד להשמיד פה את מנהטן ואת וושינגטון. צריכים לעשות פה תשובה, לבטל את הנישואי גאים, לבטל את כל הזבל זבלים שהבאתם על העולם. תתעורר לפני שכל המנהטן הזאת תעלה באש. אז מה הוא היה עונה לו? Do me a favor, קחו סקיורטי, תעריפו אותו מפה. אבל יונה לא רוצה ללכת לשליחות, למה? הוא ידע שהוא יבוא לגויים, הגויים מיד יעשו תשובה, ועם ישראל יסבול מזה לנצח נצחים. כי כל פעם שהשטן יבוא לקטרג על עם ישראל, הוא יגיד ביום, בבית דין של מעלה, תראה את האפסים האלה, הבנים שלך, כפויי טובה, תראה אותם. בוא תראה את הגויים האלה, עובדי אלילים בנינווה. בא להם נביא יהודי, מה להם ולנביא? איך אמר לי הרב פה, עכשיו היינו בבית הכנסת שם, פה ברמלה, אז היה שם הרבה ערבים מסביב, כל השכונה, הסתובבים שם וזה. אז הוא אמר לי, באו לו ערבים עכשיו, נכון הרב? אני סיפרת לי את זה לפני שעה את הסיפור. אומר לי, באו אליו ערבים, נערים, כבוד הרב, כבוד הרב, מתי ל"ג בעומר, היום או מחר? אז הוא שואל אותה, מה אתם בא לכם ול"ג בעומר? הוא מוציא לדעת, מתי להדליק מדורה? אומר להם, הרבנים פסקו להדליק מדורות מחר, שלא יהיה חילול שבת. אז הערבים אמרו, נעשה לפי ההלכה. חוגגים פורים, אוכלים מצות בפסח. אתה בא לחילוני בשנקין, איציק! בוא, פסח! עזוב אותי, אני אוותר על הבירה. אתה בא למוחמד, מוחמד, פסח. הולך עם המצות על הראש. עולם הפוך, הכל הפוך בעולם הזה, הכל הפוך. לא סתם כתוב בגמרא, עולם הפוך, ראיתי, למעלה הכל היה הפוך מפה. לסיכום רבותיי, דקה אחרונה. יונה ידע, אני אבוא אדבר עם הגויים האלה, הם יעשו תשובה. כל פעם שהתחננו ליהודים לחזור בתשובה, והם לא יחזרו, אלול, לא אלול, ראש השנה, יום כיפור. ישר השטן יעשה מזה מטעמים. תראה, גויים חזרו ברגע. והיהודים עושים טובה שמסכימים לעשות תשובה. וזה מה שקרה בסוף. רק למזלנו, אותם גויים שעשו תשובה וצמו ולבשו שק וכו', אמנם הם ניצלו, אבל אחרי שנתיים הם חזרו לסורם, ואז בסוף השם ישמיד אותם. אם לא, מי יודע כמה היינו סובלים מהנבואה הזאת של יונה. לא סתם קוראים את זה ביום הכיפורים במנחה מפטיר יונה, ואנשים משלמים על זה באמריקה $800,000 לעלייה של מפטיר יונה. שזה העלייה של יום כיפור במנחה, שקוראים פרשת אחרי מות, כל האיסורים של עריות ועבירות מין. לא סתם קוראים את זה בשעה הכי חשובה של השנה, שזה שעת הנעילה, שעה האחרונה של יום כיפור, מנחה ונכנסים לנעילה. שם קוראים את הדברים האלה, כי זה, על זה עבדה הארץ, חביבי. אין בן אדם היום שלא נגוע בדבר הזה, עריות. אין, הכל הפריצות, מה שהולך פה ברחובות, איך אנשים מתלבשים, נשים דתיות, איך מתלבשות, שם ירחם. הן חיות בדמיונות שהן צנועות. איך שחלק מהחלק, מהנשים הדתיות מתלבשות היום, אם הם היו באות ככה בדור של הרמב״ם לרחוב, לא רוצה להגיד לכם מה היה קורה. לא היהודים, הערבים היו שוחטים אותם. היהודים לא מגיעים לראות אותם בכלל. איך שהייתה יוצאת ברחוב, אבדאללה כבר היה צורח. אבל היום, דור חלוש. חייבים להתחזק באמונה, חייבים לקבל יראת שמיים, חייבים לשקשק מן הדין, לא לתת לאנשים בלבל אתכם. השם רחמן, הכל יהיה בסדר, עם ישראל לא ייפגע, גוג ומגוג זה לא ליהודים, זה רק לגויים. לא לתת להם לבלבל לכם את המוח, זה הכל שקרים. בתורה כתוב מפורש, זכריה י"ד, ספר זכריה י"ד, פתח ותקרא. מה הולך להיות פה בארץ? מה הולך לרעם? כל העולם יקום על ירושלים, כל הגויים יתאחדו, נוצרים, מוסלמים, יבואו על הארץ. תקראו שם כתוב, מי ינצל כתוב בחז"ל, בגמרא? רק מי שיש בידו תורה וגמילות חסדים.
התורה, לא כל אחד יכול להיות תלמיד חכם גאון, לא כל אחד. אז הוא קורא, הוא לומד לפי רמתו, משתדל, לומד רשי, חומש עם רשי, לומד הלכות, בא לשיעורים, שומע דרשות, שומע דיסקים באוטו, בסדר, השם רואה שהוא אוהב תורה. הוא לא יכול ללמוד גמרא, רשי, תוספות, בירום, עמקות, זה לא, אין לו את הראש לזה. בא לבית, השם מבין, זה כן. אבל גמילות חסדים, יש בן אדם שלא יכול לעשות? יש אדם שלא יכול לעשות הכנסת אורחים, לעזור ליתומים, לעזור לאלמנות, להסיע אנשים, לחלק לאנשים דיסקים ברחובות, להתנדב. יש לתת צדקה, לעזור לכל מיני דברים, לחולים, למדוכאים, לעודד אנשים, לעשות שלום בית בין חברים. זה כל אחד יכול לעשות. לא צריך להיות גאון בשביל זה, זה גדול הדור. זה האדם הכי פשוט יכול להרוויח ים של גמילות חסדים, ים. רק בדברים שיש לו, כמה הוא יכול לשתף עם אנשים. אני רוצה, לפני שאני מסיים, לספר לכם בחצי דקה על המרצה שעומד לעלות עכשיו פה במקומי. הוא גר כאן לא רחוק מכם, בלוד, ממש כמה דקות נסיעה. הרב איתן בגדדי הוא ידיד נפשי. הוא רב צעיר שעתידו הגדול עדיין לפניו. יש לו את כל המעלות, אפילו אחת לא חסרה לו, יש לו את כל המעלות להיות הדרשן הכי חזק שהיה פה אי פה במדינה, אי פעם. יש לו את הכל, מא' עד ת'. כל מרצה יש לו כך וכך מעלות, יש לו גם חסרונות. יש לו עמל התורה, חי בצניעות, מגיל קטן, שמירת העיניים, לימוד, מתפרנס מעמל כפיו, ברוך השם, השם ברך אותו בזיכרון מופלא. הוא איש אמת, בחיים הוא לא מתייך, אין אצלו פוליטיקות, כל מה שאתה שומע ממנו אתה יכול להישבע שבועה דאורייתא שזה באמת מה שכתוב, אין חוכמות, לא מצפה את האמת בסוכר, אומר לך בדיוק מה שהשם רוצה שתשמע. כאלה אנשים אני ראיתי מניסיון של השנים. אמנם תמיד יהיו כאלה שיקטרו, זה דרך העולם, אין מה לעשות. העולם מורכב מצדיקים ורשעים, אנשים שרוצים אמת ואנשים שרוצים להישאר בשקר. אבל מישהו איש אמת, רק ישמע דרשה שניים שלו, זעזע לו את כל האיברים וכל הגידים, לעשות תשובה. זה לא סתם דרשה של מוסר, זה דרשה שהיא כוללת מוסר וידע ברמה הכי גבוהה, והבן אדם עוד לא בן 30. בואו נראה מה יהיה עוד 10-20 שנה, אם לא יבוא עד אז משיח, בעזרת השם יזכה להיות גדול הדור. אני רוצה להזמין אותו, הרב איתן בגדדי, בכבוד.